שחררנו שניים מחטופינו במבצע צבאי מזהיר. עד עכשיו שחררנו 112 מחטופינו בשילוב של לחץ צבאי חזק ומשא ומתן תקיף. וזה גם המפתח לשחרור יתר חטופינו. לחץ צבאי חזק ומשא ומתן מאוד תקיף. וכן, אני עומד על כך שחמאס ירדו מהדרישות ההזויות שלהם. וכשהם ירדו מהדרישות האלה, נוכל להתקדם. If you like this video, then like, share, and subscribe to Mirror Now.